כל חברים. חבר'ה, יש לי בשבילכם אתגר. אם עד סוף החודש אנחנו מגיעים 40 סאבים, כל מי שעוקב אחרי שיכתוב לי עקבתי אחריך בתגובות, ואני אסמן לכם לב. איך אני? עכשיו אתה אומר את האתגר שלך. מי שמגיע ל-14 מיליון לייקים תוך שבוע מקבל ממני עוקב, ואנחנו, מה שהבטחנו בסרטון, אנחנו באים עם מתנה ומפתיעים אתכם בבית. כן, כי אני ורועי השקנו מוצרים חדשים, אז לכו לקנות. כן, תחתום. אבל לא להגזים עכשיו 14 מיליון לייקים, בוא. צודק, 14,000 לייקים. לא. 45,000, סבבה? לא, זה... הם לא יגיעו לזה. 5,000. בוא נוריד. 100 לייקים. 100 לייקים. קדימה. ואנחנו פורצים לכם לבית, משאירים מתנות ומתחבים. ושאתם באים אנחנו מפתיעים אתכם. מה אתם אומרים? יאללה ביי. ביי.